רגע, יש פה הלוויה במטבח של רואה, אנחנו רואים פה הלוויה קטנה. מה שהוא עושה, הוא עוטף את הדג לוקוס, והוא בעצם מקסקס אותו. תראה מה זה ליגת העל. ליגת העל, קסקסים לא עפים לשום מקום. תחת סמיכת הנייר הזה, צריך להוריד את הקסקסים כמובן. קסקסים הם לא אכילים, גם אם צולים אותם, הם לא נעלמים, הם מרגישים מאוד לא נעים בפה. יכול הנראה, הוא מתכוון להגיש את הדג עם האור שלו, או כרגע... הוא נותן בראש. תגיד האמת, נותן בראש. צריך לקחת את החשבון, קודם כל, זה דג שמאבד, מאבדים בו הרבה מאוד. הראש הוא ענק, ענק. זה לא אומר שהדג חכם במיוחד בגלל זה, אבל סתם הראש שלו הוא גדול. הוא דג טורף, הוא דג מאוד בשרני. רואים את הטריות של הדג, הטריות קצת, אם אתה שם לב, הלחלכויות שלו, גם החשוני. הדג נראה טוב, הדג פשוט נראה טוב.